פרשת השבוע, פרשת יתרו, שנת תשע"ו. הפרשה עוסקת בקבלת התורה, מעמד הר סיני. כל העולם כולו ממתין לרגע הזה, שנת 2448 לבריאת העולם. עם ישראל מגיע בראש חודש סיוון אל הר סיני. אומרת התורה, בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני וייסעו מרפידים, ויבואו מדבר סיני ויחנו במדבר, ויחן שם ישראל נגד ההר. האור החיים הקדוש שואל בפתיחת הפרשה, לכאורה סדר הפסוקים לא היה צריך להיות כך. התורה צריכה לכתוב ויסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני ויחנו במדבר, בחודש השלישי לצאת בני ישראל בארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני ויחן שם ישראל נגד ההר. קודם כל אתה כותב את תחנת המוצא, מאיפה הם יצאו, אחרי זה אתה כותב לאיפה הם הגיעו, ואחרי זה אתה כותב את התאריך שהם הגיעו. מה פתאום התורה כותבת, קודם כל בחודש השלישי לצאת בני ישראל בארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני? זו שאלת האור החיים הקדוש. שאלה שנייה של האור החיים הקדוש, הוא שואל מדוע לקח שבעה שבועות להגיע למעמד הר סיני. למה הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו את התורה מיד לאחר שעם ישראל יצא ממצרים? עם ישראל יוצא ממצרים, עברו את ים סוף, ייקח כמה ימים, יגיעו למעמד הר סיני. לכאורה הוא אומר, מה תגיד, המרחק הגיאוגרפי? יש מרחק ללכת עד הר סיני? כשהקדוש ברוך הוא רוצה לזמן שידוך ליצחק אבינו, אז אליעזר ביום אחד עושה את כל הדרך הזה. ואבוא היום אל העין, אומרים חז"ל, היום יצאתי והיום באתי. אז אם ככה, כשהקדוש ברוך הוא רוצה, הכל נעשה בבת אחת, לא לוקח זמן. מה טעם להמתנה של שבעה שבועות עד לקבלת התורה? שאלתו של האור החיים הקדוש, אלה שאלות של מדרשי חז"ל. חז"ל הקדושים, גם במדרש תנחומה, גם בילקוט שמעוני, גם במדרש עשרת הדיברות, שואלים למה היו צריכים להמתין כל כך הרבה זמן עד מעמד הר סיני. אני אקרא מה כתוב במדרש עשרת הדיברות. ולמה לא ניתנה תורה מיד בצאתה ממצרים? למה התורה לא ניתנה מיד שיצאו ממצרים? אומר המדרש, לפי שאמר הקדוש ברוך הוא, אעשה להם טובות תחילה, ואחרי זה יקבלו תורותיי ומצוותיי. משל למה הדבר דומה? למלך שרצה לשאת אישה. אמר המלך, אעשה אימה טובה, ואחר כך אשאנה. כך הקדוש ברוך הוא ראה כנסת ישראל, עירומה והלבישה, שנאמר פסוקים בספר יחזקאל, ואלבשך רקמה, ואנלך תחש, ואכבשש בשש, ואחסך משי. והקדוש ברוך הוא הלביש את כנסת ישראל, והנעיל אותה, והעביר אותם את ים סוף, וכשבאו עמלק להילחם עליהם, הציל אותם מידם. וכשהכירו ישראל הטובות והגבורות של הקדוש ברוך הוא, אמרו כולם, כל אשר דיבר השם נעשה. פירוש הדבר, שכמו שחתן וכלה, יש זמן בין האירוסין לחתונה, בזמן הזה, אז חתן שולח דורונות לכלה, הוא מתפייס איתה, מביא לה כל מיני תכשיטים. כך מאותו בחינה הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל שלח דורונות והביא להם להראות את החיבה המיוחדת שיש לו לכנסת ישראל לקראת קבלת התורה. אבל איזה דורונות? מה? מה זה דורונות? מן, באר, צלב. כל זה זה רק פעולות של עם ישראל. שמה? מן הם התלוננו? אחרי שקיבלו את המן התלוננו. ברע של מרים התלוננו.
על המים כן, אבל מן הם קיבלו בלי תלונות. אחרי שהיה להם מן, הם התלוננו, קסנו בלחם הקלוקל. אבל מן הם קיבלו ברצון מאוד. בתנחומה הוא אומר, ולמה לא ניתנה תורה כשיצאו ישראל ממצרים? והלא אמר הקדוש ברוך הוא למשה, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. אמר רבי יהודה ורבי שלום, משל לבן מלך, שעמד מחוליו, מלך אחד, בן שלו היה חולה, אמר אביו, נמתין לו 3 חודשים עד שתשוב נפשו מן החולי. מהמחלה עצמה הוא כבר נרפא, אבל הנפש שלו עדיין נפש פצועה. נתחכה 3 חודשים ואחר כך הוליכנו לבית הרב ללמוד תורה. כך כשיצאו ישראל ממצרים היו בעלי מומין מן השיעבוד. אמר הקדוש ברוך הוא אמתין להם עד שיתרפאו ואחרי כן אתן להם את התורה. זה מדרש תנחומה. ילקוט שמעוני, מה? מה צריך לעשות? כן. נו. דרך ים סוף שיעברו, כאילו שעשו מצווה. אני כבר תקיעים, היו מוכנים לקבל. אז עברו כבר את זה. נו, אז מה השאלה? אז זה אומר שבשביל לקבל תורה, יום אחד יחד לקבל תורה. לא, בשביל זה עברו את ים סוף. אחרי ים סוף, זה מה שהוא שואל, אז למה לא נתנו מיד אחרי ים סוף? זה מה שאתה אומר, זה תשובה שתכף אנחנו נראה. חשבתי שהשומר שצריך מקווה, לכן היה ים סוף. טוב, אומר הילקוט שמעוני, אמר רב לוי, משל לבן מלך שעמד מחוליו, אמר פדגוגו, ילך לו לאסקולי. משל לבן מלך שהיה חולה, הגיע המחנך שלו, ואמר, הוא יכול ללכת כבר לבית ספר. אסקולי, זה סקול באנגלית, לא? זה בית ספר. טוב, אמר המלך, עדיין לא בא זיו של בניי. עדיין לא חזר להם הצבע לפנים. והוא הולך לאסקולי, הוא ילך לבית ספר, ילך חיוור. אלא יתעדן בני 2 ו-3 חודשים במאכל ומשתה, ואחר כך הוא הולך לאסקולי. יחכה, יאכל 2-3 חודשים, ואחרי זה ילך לבית ספר. כך, מה הנמשל? כיוון שיצאו ישראל ממצרים, היו ראויים לקבל את התורה, והיו בהם בעלי מומין משעבוד תית ולבנים. אמר הקדוש ברוך הוא, עדיין לא בא זיוון של בניי, ומקבלים את התורה, עדיין לא חזר להם הצבע, הם כל כך חיוורים מהשיעבוד. מה יהיה? אלא יתעדנו בניי 2 ו-3 חודשים בבאר, במן ובסלב, ואחר כך יקבלו את התורה. מתי? בחודש השלישי. לכן חיכו 3 חודשים כדי שיחזור להם הצבע. דרך אגב, חודש סיוון נקרא בספרים בשם חודש זיו, על שם שחזר זיוון של ישראל. בבעל התורים, בראש, בחזקוני ובבעלי התוספות אומרים 4 אותות תשובה, ואחרי זה ראיתי שהמדרש עצמו אומר את זה במדרש בילקוט שמעוני רש"א ע"ב. למה המתין להם 3 חודשים? דאמרו חז"ל ביבמות דף ל"ה, הגיורת והשבויה והמשוחררת לא ינעשו עד ג' חודשים. אישה שהתגיירה עד הזמן שמותר לה להינשא צריכים לחכות 3 חודשים. אחת שהייתה בשבי והשתחררה משבי, מחכים 3 חודשים. ככך ישראל, אומר המפרשים, נשתחררו ויצאו משבי מצרים, היו צריכים להמתין 3 חודשים עד יום מתן תורה, שנתחתנו בו לקדוש ברוך הוא. צריכים לחתן, לחכות 3 חודשים עד החתונה מהקדוש ברוך הוא. בא הראש במקום ושואל שאלה, אם ההלכה בגלל גיורת ומשוחררת ושבויה, אין לך כאן 3 חודשים. יש לך חצי של ניסן, יש לך אייר ועוד שבוע. יש לך בסיוון,
אמנם זה מתפרס על פני שלושה חודשים, אבל אם ההלכה היא שצריך לחכות 90 יום, אין לך 90 יום. אומר הראש, וכנסת ישראל הייתה גיורת ושבויה, ומן הדין היה לה להמתין שלושה חודשים שלמים, אלא מתוך חיבתו של הקדוש ברוך הוא, התברך שמו לישראל, נתן להם את התורה לחודש השלישי. זאת אומרת, לא היה שלושה חודשים מלאים, היה, זה מתפרס על פני שלושה חודשים, מה שנקרא קצת מהחודש הראשון וקצת מהחודש האחרון והאמצע. מצאנו את זה בכמה וכמה מקומות, כשלא ירד גשם בימי אלישע, כתוב שלא ירד הגשם שלוש שנים. אומרים חזר, זה לא שלא ירד שלוש שנים, אלא שלוש שנים של שנה אחת, 12, שלושה חודשים של שנה אחת, 12 חודשים בשנה האמצעית, ועוד שלושה חודשים בהתחלה, בסך הכל 18 חודשים, אבל זה נקרא שהוא עצר את השמיים במשך שלוש שנים. אבל ראיתי פעם באחד הספרים, אני לא זוכר להגיד לכם כרגע באיזה ספר, הוא אומר שלמעשה הקדוש ברוך הוא לא נתן להם שום אישור על חתונה רק אחרי 90 יום. למה? אמנם מעמד הר סיני היה אחרי 50 יום, אבל עם ישראל רק שמע את עשרת הדיברות. לקבל את עשרת הדיברות קיבלו רק עוד 40 יום, כשעלה משה למרום לקבל את התורה, וחזר בחזרה מתי? ב-17 בתמוז. יציאת מצרים עד 17 בתמוז זה בדיוק שלושה חודשים. זאת אומרת, מסמך שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את עשרת הדיברות, אילו משה רבינו לא היה משבר אותם והיינו מקבלים אותו לידיים, אז זה היה כעבור 90 יום, כמו שצריך לחכות באמת לגיורת ולמשוחררת. אז אם ככה בעצם, אף על פי שהמעמד הר סיני היה בחלוף 50 יום, מכל מקום למעשה קבלת התורה בפועל הייתה כעבור 90 יום. באור החיים הקדוש הוא אומר שהסיבה שזה לקח 7 שבועות להפלגת הטומאה מזוהמת מצרים. כמו שטומאת זיווה, כדי להיטהר ממנה צריכים שבוע ימים, להפלגת הטומאה שהם היו בממתת שערי טומאה, היו צריכים להכפיל 7 כפול 7. אז מילא לקח 49 ימים עד שעם ישראל נטהר מטומאתו. אנחנו רוצים לעמוד על התשובה הבאה, מופיעה בהדר זקנים לבעלי התוספות, ועליה בעזרת השם לעמוד בשיעור היום. למה כתוב בחודש השלישי? למה התורה לא כותבת וייסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני? בעצם מה ששואל לנו אור החיים הקדוש, למה הפתיחה בחודש השלישי, ביום הזה באו מדבר סיני? אומר הדר זקנים לבעלי התוספות, רצה הקדוש ברוך הוא שקבלת התורה תהיה סביב משולשים. הקדוש ברוך הוא סיבב שכל ענייני קבלת התורה משולש. איפה זה מופיע? דבר ראשון, בחודש השלישי. דבר ראשון, אומרים לך, אדוני, קבלת התורה הייתה בחודש השלישי. יש לך ניסן, אייר, סיוון. חוץ מזה, היו צריכים להארך 3 ימים קודם, כמו שכתוב 3 ימי הקבלה. אחרי 3 ימים, התחיל מעמד הר סיני. להתכונן למעמד הר סיני, גם היה 3 ימים. והתורה ניתנה לנו, היא מחולקת לשלושה חלקים. מה הם החלקים? תורה, נביאים וכתובים. וניתנה התורה לעם ישראל שמחולק לשלושה חלקים, כהנים, לוויים וישראלים. והתורה ניתנה על ידי משה רבינו שהוא שלישי לבטן, מרים, אהרון ומשה. ומשה רבינו בא משבט לוי שהוא השלישי לשבטים, ראובן, שמעון, לוי. ומשה רבינו משולש בשמו, קוראים לו משה, והוא בא משבט לוי שהוא משולש בשמו. אז כל קבלת התורה, אומר ההדר זקנים לבעלי התוספות, היה משולש. טוב, עם אלה הדברים אנחנו מנסים להבין מה מונח כאן בעניין הזה שסיבבה השגחה עליונה שכל ענייני קבלת התורה הוא בשילוש. אז בראש ובראשונה עומד אור החיים הקדוש בפרשה ואומר, קבלת התורה, התורה בפתיחתה נתנה 3 תנאים לקבלת התורה. א', התורה צריכה להינתן בעוצמה ולא ברפיון ידיים, ולכן אומרת התורה וייסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני.
התורה צריכה להינתן בעוצמות, אומר האור החיים הקדוש, בהתגברות או בהתעצמות בעסק התורה. כי העצלות הוא עשב המפסיד ההשגה, ולכן בכל מקום שיזכיר הקדוש ברוך הוא את התורה, יאמר עליה לשון חוזק ואומץ, כמו שנאמר, עד שימית עצמו עליה. אז ויסעו מרפידים, הם יצאו מהרפיון שהיה בקבלת התורה, שרפו ידיהם מן התורה, ויבואו מדבר סיני. הדבר השני, אומר האור החיים הקדוש, השפלות והענווה. הבסיס לקבלת התורה זה אינוותנות, אדם שצריך להיות ענו, כמו שמופיע בגמרא במסכת עירובין, אין אדם משים עצמו, אם אדם משים עצמו כמדבר, אז הוא יכול לקנות קניין תורה. הדבר האחרון, אומר האור החיים הקדוש, האחדות וההתחברות בין לומדי התורה, שנאמר, ויחן שם ישראל נגד ההר. אם אלה הדברים, היינו רוצים לעמוד על שלשה נוספת וקצת להרחיב בה. במדרש שמופיע בתחילת פרשת במדבר, אומרים חז"ל, התורה ניתנה בשלושה דברים, באש, במים ובמדבר. באש מניין, פסוק בפרשת השבוע, והר סיני עשן כולו מפני אשר ירד עליו השם באש. במים מניין, שנאמר פסוק בספר שופטים, גם שמיים נטפו, גם אבים נטפו מים. במדבר מניין, שנאמר וידבר השם אל משה במדבר סיני. ולמה ניתנה בגימל דברים הללו? מה אלו חינם לכל באי עולם, אך דברי תורה חינם, שנאמר הוי כל צמא לכול המים. עד כאן דברי המדרש, ממש בתחילת פרשת במדבר. מה פירוש הדבר שהתורה ניתנה בשלושה דברים, באש, במים ובמדבר? אומר המהר"ם שפירא מלובלין, הקדוש ברוך הוא לפני שנתן תורה ניסה אותנו בשלושת הדברים האלה. באש הוא ניסה את אברהם אבינו באור כשדים, אברהם אבינו הושלך לכבשן האש. במים עם ישראל נתנסה בקריאת ים סוף, הים לא נפקע, עד מתי? עד שנחשון בן עמינדב לא קפץ לתוך המים. ובמדבר זה עם ישראל שנכנס למדבר בלי שום אוכל, והקדוש ברוך הוא זכר לנו חסד נעורים, כמו שאומר הנביא ירמיהו, זכרתי לך חסד נעורייך אהבת לולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע. הקדוש ברוך הוא ניסה אותנו בשלושה פרמטרים, את אבי האומה אברהם אבינו הוא ניסה באש, את המלך של האומה זה שבט יהודה הוא ניסה במים, ואת עם ישראל בכללותו הוא ניסה במדבר. בספר דבר בעיתו הוא מביא גמרא שתחילתה במסכת ברכות וסופה במסכת בבא מציע. הגמרא עוסקת בתנורו של אחנאי, אותו תנור שהמחלוקת בין רבי אליעזר לחכמים אם הוא טמא או טהור. רבי אליעזר מטהר וחכמים מטמאים, נחלקו בדבר. הביא להם רבי אליעזר ראיות והם דחו את כל הראיות שלו. אמר להם רבי אליעזר, אם אתם רוצים לראות שהלכה כמותי, בוא איתי מחוץ לבית המדרש, אני אראה לכם שהלכה כמותי. יצאו החכמים החוצה, הוא היה שם עץ חרוב, אמר אם הלכה כמותי חרוב יוכיח, וחזר חרוב לאחוריו. יש אומרים 100 אמה ויש אומרים 400 אמה. שואל הספר דבר בעיתו, יכול להיות מחלוקת אם 100 אמה או 150 אמה, 100, 110, 100 ו-400? אחד אומר כזה, אחד אומר לא כזה, אלא מפה עד רחוב רמב״ם, צריך לדעת מה זה המחלוקת. אז 100, 400. אומר הדבר בעיתו, המחלוקת כאן הייתה, הנס נעשה בעקבות זה שרבי אליעזר כל דבר שלמד, למד אותו 100 פעמים, כי הגמרא אומרת אינו דומה שונה פרקו 100 פעמים ל-100 פעמים ואחת, או בגלל שרבי אליעזר הגדול התמסר ללמד אנשים שלא קלטו מה הם לומדים. ולמדנו בגמרא במסכת עירובין שרבי פריידה כשהיה מלמד תלמידים היה מלמד אותם כל דבר 400 פעם. אז שהוא הולך לחולל את הנס, על בסיס מה נעשה הנס? האם זה שהוא לומד איתם כל דבר 100 פעמים, או שהוא מלמד אנשים קשי הבנה
400 פעם. אז זה לא מחלוקת כמה זה אף אחורה. השאלה מה הזכות שהייתה שהעץ חרוב ונעקר מאחורה. חזר החרוב לאחוריו 100 אמה או 400 אמה. עמדו שם כל החכמים אמרו, אין מביאים ראיה מן החרוב. טוב, אמר רבותיי, ליד בית הכנסת זורם אמת מים, יש כאן נחל קטן, אם אני צודק, אמת המים תוכיח. וחזרו המים לאחוריהם. בדרך כלל מים הולכים קדימה, חזרו רוורס. אמרו לו, אין מביאים ראיה מאמת המים. טוב, נכנסו פנימה לתוך בית המדרש. אמר להם, אני צודק, כותלי בית המדרש יוכיחו. אומרת הגמרא, היתו כותלי בית המדרש ליפול. קם רב יהושע על רגליו ואמר, אם תלמידי חכמים מתנצחים בהלכה, אתם מה אתם מתערבים? אומרת הגמרא, לא המשיכו ליפול מפני כבודו של רבי יהושע, לא נזקפו מפני כבודו של רבי אליעזר, ועדיין מוטים ועומדים. אמרו לו, אין מביאים ראיה מכותלי בית המדרש. נו, אמר, אם אני צודק, מן השמיים יוכיחו. יצא בת קול ואמרה, מה לכם אצל רבי אליעזר שהלכה כמותו בכל מקום? ענו לה בת קול ואמרו, מאז שהתורה ניתנה לנו, והקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, אחרי רבים להטות ואנחנו הרוב. טוב. בא הגאון מווילנה ושואל, מה פתאום בחר רבי אליעזר להביא את הדוגמאות הללו? דבר ראשון, אם אני צודק, עץ חרוב יוכיח. אם אני צודק, אמת המים. אם אני צודק, כותלי בית המדרש. שיגיד, אם אני צודק, הוונטילטור יתחיל לעבוד עכשיו. גם ראיה יפה מאוד. אם אני צודק, המזגן יעבוד בלי 10 שקל. גם ראיה טובה. למה הוציא אותם החוצה? אמר, יש כאן עץ חרובים. יש כאן אמת מים. מה הוא רצה מהדוגמאות האלה? לא צריך לצאת החוצה. אפשר בתוך בית הכנסת למצוא כל מיני דברים. למה הוא בחר להוציא אותם החוצה ולהביא את שלושת הדוגמאות האלה? אומר הגאון מווילנה, רבי אליעזר רצה להוכיח להם שההלכה כמותו, כי יש לו את כל הפרמטרים שההלכה תיפסק כמותו. מהם הפרמטרים האלה? אומר הגאון מווילנה, א', הסתפקות במועט, ב', ענווה, ג', התמדה. אלה שלושת הדברים, אלה שלושת הדברים שנאמרו כאן. אומר הגאון מווילנה, חרובים סמל להסתפקות במועט. אומרת הגמרא, כל העולם כולו ניזון בשביל חנין הבני, וחנין הבני די לו בכף חרובים מערב שבת לערב שבת. ידוע לכולם שרבי שמעון בר יוחאי היה במערה. מה זימן לו הקדוש ברוך הוא? מראה מסכת שבת? עץ חרובים ועמת מים. לא פתח לו שם תחנה של קופיקס. למה? מינימום שבמינימום, מה צריך? צריך לאכול חרובים ומים, אז אם אין לו. כתוב בבני הוידע שבשבת זה היה מתחלף לתמרים, אני חושב. אבל זה משהו זימן לו. אמר רבי אליעזר, רבותיי, אני סמל להסתפקות במועט. אני די לי בכף חרובים ואמת מים. זה מה שאני צריך, לא צריך יותר מזה. אמרו לו, אין מביאים ראיה מהחרובים. אם ככה הוא סמל של הסתפקות במועט, וזה חלק מההוויה שלו. למה? כי הגמרא בפרק ב' מספרת שחמישה תלמידים היו לו לרבן יוחנן בן זכאי, אחרי שהוא מונה שפחם אמר להם, צאו וראו איזוהי דרך טובה שיבור לו האדם. כל אחד היה צריך להביא מידה. מה המידה של רבי אליעזר בן הורקנוס? עין טובה. אומר הרמב״ם, עין טובה, הסתפקות במועט. רבי אליעזר בן הורקנוס הטביע שהמידה המרכזית הסתפקות במועט, זה חרובים. אמרו לו, אין מביאים ראיה מהחרובים. אמר, אם הלכה כמותי, אמת המים תוכיח. אמת המים חזרה לאחוריה. אמת המים סמל לענווה. מאיפה אנחנו יודעים שרבי אליעזר היה ענו? אומרת הגמרא, סוכה כף ח'. אף על פי שרבי אליעזר בגדול מוקף בתלמידים, מעולם לא היה אדם שדפק על הדלת ומישהו בא לפתוח חוץ מרבי אליעזר בעצמו. הוא פתח, יש משמשים, יש עוזרים, השבקים, שום דבר. הוא לבד הולך לפתוח את הדלת. טוב, סימן שהוא ענב. אמרו לו, אין מביאים ראיה מאמת המים. אמר, אם אני צודק, כותלי בית המדרש יוכיחו. סמל להתמדה. אומר, הם יכולים להעיד. אומרת הגמרא במסכת סוכה, אמר רבי אליעזר על עצמו, אני ראשון נכנס לבית הכנסת, והאחרון יוצא מבית הכנסת. ראשון נכנס בחמש בבוקר, אחרון יוצא ב-11 בלילה. נו, יש הרבה שבאים בהתחלה
ויוצאים בסוף, ובאמצע יוצאים לחמש שעות לישון בבית. לא, הוא לא עזב כל היום את בית המדרש. יש כאלה שנשארים כל היום בבית המדרש, אבל ברוך השם יושנים טוב בשיעורים. יושנים טוב, חוזרים הביתה בלילה, אישה שואלת, איך אתה כל כך ערני? אומר, היה שיעור דף היומי. נו, דף היומי יש לו כוח מיוחד להרדים את האנשים, הם חוזרים רעננים הביתה. זה הכוח, המאור שבה. נו, זה הכוח שבה. הוא אומר רבי אליעזר על עצמו, אני מעולם לא ישנתי בבית המדרש, לא שנת קווה ולא שנת הרי. הפעם לא נשקעתי אף ספסל לחצי שעה, וגם לא נמנמתי לשתי דקות. אז אלה הקירות יעידו שאני המתמיד של הבית מדרש הזה. מיד איתו כותלי בית המדרש ליפול. למה כותלי בית המדרש? כי הגמרא אומרת במסכת חגיגה דף ט"ז, אבני ביתו וקורות ביתו של אדם מעידים עליו. לאחר 120 שנה הוא יגיד, מה עשיתי? מאיפה אתה יודע? יביאו לו את הקורות מהבית. לכן יש אנשים שיש להם כל כך הרבה עבירות, כל שבועיים עושים שיפוץ כדי להחליף את הקורות של הבית שלהם. אומרים המפרשים בסליחות, לכן כתוב נחפשה דרכנו ונחקורה. אם אתה תעשה תשובה, אז ונחקורה, אז הקורה הזאת תנוח, לא יהיה לה מה לבוא להעיד עליך, כי נמחק את העבירה. אם ככה קורות בית המדרש באים ומעידים, הנה אני מעיד עליו שהוא מגיע בחמש ועוזב ב-11, והוא לא תפס תנומה לעיניו, לא תנומה של קווה ולא תנומה של הרי. זה סמל ההתמדה. אומר רבי יהושע, קם רבי יהושע על רגליו ואמר, קורות בית המדרש, אם תלמידי חכמים מתנצחים זה בזה בהלכה, מה אתם מתערבים? רבותיי, איפה רבי יהושע היה בחרובים? איפה היה רבי יהושע באמת המים? למה כשיצאו החוצה ואמר חרוב יוכיח, אמרה לו חרובים, תעמדו פה במקום, אף אחד שלא יזוז. הוא לא אמר שום דבר. כשאמת המים חזרה לאחור, אמרה לו מים, תעמדו במקום, לא. הגיעו לכותלי בית המדרש, אמר בבקשה, אתם תעידו. פתאום קם רבי יהושע, אמר, הלו, אל תתערב. מה קרה? למה בחרובים לא צעקת? אומר הגאון מווילנה, קודם כל נסביר את היסוד. שלושת הראיות שרבי אליעזר לקח, הוא לקח מהחלק שלו. הוא אומר, אני מסתפק במועט, אני ענוותן ואני מתמיד. אף אחד לא היה מתחרה לרבי אליעזר בן הורקנוס. לא בהסתפקות במועט ולא באמת המים. לכן אף אחד לא אמר לעץ חרובים תחזור אחורה, כי לא היה בכל בית המדרש אחד שאכל מה שרבי אליעזר אכל. מה אכל רבי אליעזר? חול הוא אכל. כך הוא סיפר על עצמו במדרש רבה בתחילת ספר דברים, שהוא לא מצא לאכול, הוא תפס חול ומצץ אותו. אמרו רבותיי, החרובים יוכיחו, אני לא צריך חרובים, אצלי חרובים זה דליקטס, אני יכול לאכול חול. מול חול אף אחד לא מתערב. חול הוא אומר, אתה לבד, חרובים יזוזו אחורה. ענווה, אף אחד לא מתחרה לרבי אליעזר. אף אחד אין מתחרה עליו. מגיעים להתמדה כותלי בית המדרש, שמוכיחים על התמדה, קם רבי יהושע על רגליו. למה רבי יהושע בכל חכמים אחד קם? התשובה היא כן. אתה יודע למה הוא קם? אומר רבי יהושע, עם התמדה אני לפניך. למה? כי רבי אליעזר בן הורקנוס הגיע לבית המדרש, הוא היה בן 28. כך מופיע בפרקי דרבי אליעזר עצמו. אמר לו אבא שלו, מה אתה רוצה עכשיו ללכת ללמוד? הלא בן 28 שנים אתה. תתחתן, יהיו לך ילדים. יוצא שהוא הגיע פעם ראשונה לבית המדרש, הוא היה בן 28. רבי יהושע בן חנניה, אומר עליו רבי יוחנן בן זכאי, אשרי יולדתו. אומרים חזל, למה אשרי יולדתו? שאמו הייתה מביאה את ההריסה שלו לבית המדרש, שישמע קולות של תורה. ממתי? ממנה הישועה, מאשר 48 שעות אחרי הלידה, עם המונית ישר הגיע לבית המדרש, שמה את ההריסה שלו. במקום לשמוע, לשים לו כזה קולות של מנדולינה שהשתובב לו מול העיניים, ישמע, תשמע דברי תורה, לא מנדולינות. זה אומר, אם בית מדרש אני לפניך, אתה הגעת בגיל 28, אני כבר פה, מתרום חובה, אני נמצא פה מגיל אפס. לכן קם רבי יהושע על רגליו, מתי שהוא מביא ראיה מכותלי בית המדרש. אומר הספר דבר בעיתו, זה מה שכתוב במדרש בתחילת פרשת במדבר.
התורה ניתנה באש, במים ובמדבר. מה זה שלושת הדברים? העניין של מדבר מסמל הסתפקות במועט. במדבר אין כלום, שום דבר לא גודל במדבר, אין כלום במדבר, חול, חול, קוצים, נחשים, עקרבים, זה מדבר, הסתפקות במועט. מים, ניתנה תורה במים, סמל הענבה. מים סמל הענבה, זה רבי לזר. אש מסמל את תלמידי החכמים. למה אש מסמל את תלמידי החכמים? כולנו יודעים מה שהגמרא אומרת בסוף מסכת חגיגה. אין אש של גהנום אוחזת בתלמידי חכמים, קל וחומר אומרת הגמרא, מסלמנדרה. רבי יונתן מנוזיאל אומרת הגמרא, כל עוף שהיה עובר עליו היה נשרף. כולנו מכירים את הברית של אלישע בן אבויה, שתלמידי החכמים עסקו בתורה והורידו אש מן השמיים. תלמידי חכמים זה אש. אם ככה כל הדברים של הקדוש ברוך הוא, הלא כל דבריי כאש נאום השם, אם ככה נתנה תורה בשלושה דברים, וזה השלושה דברים שרבי לזר הראה, חרובים זה מדבור, מים זה מים, בדבר האחרון מה שהוא הראה, כותלי בית המדרש, זה מקום שנמצאים תלמידי חכמים, והלא כל דבריי כאש נאום השם. במהר"ל, בסוף ספר באר הגולה, יש לו שני דרושים, דרוש אחד על התורה ודרוש אחד לשבת תשובה. המהר"ל בדרוש על התורה, כל השיחה שלו מתחילתה ועד סופה עוסקת בפרשה סיטרוי. כמובן אפשר לקחת את הדרשה שלו ולעבור עליה סעיף סעיף ולעבור ככה שניים שלושה שיעורים רק ללמוד את הדרשה שלו בדרוש על התורה, אבל לפחות הוצאנו משם שתיים שלוש נקודות שקשורות לשיעור היום. אומר המהר"ל, התורה ניתנה באש, במים ובמדבור. זה כנגד התורה, כנגד הרב המלמד וכנגד התמיד הלומד. אומר המהר"ל, מצד התורה, אם אדם רוצה ללמוד תורה, הוא חייב להיות חושק אותה כמו אדם שצמא למים. שנאמר, כמו שכתוב, הוי כל צמא לכו למים ואין מים אלא תוירו. לקנות תורה אי אפשר לקנות מתוך, אלא מתוך צמאון. אם אדם צמא, אז הוא קונה את התורה. איך אמר הרב שך? כתוב בגמרא במסכת ברכות, השותה מים לצומאו מברך שהכל נהיה מדברו. מה זה לצומאו? אם אתה שותה מים, אתה לא מברך שהכל נהיה מדברו, רק אם אתה צמא. אם אתה לא בולע תרופה עם מים, אתה לא מברך על זה. אבל אם אתה שותה פטל, אתה שותה משקה שיש לו טעם, אתה מברך שהכל מהדברו, גם אם אתה לא צמא. תורה שנמשלה למים, זה השותה מים לצומו. אומר המהר"ל, זה מצד התורה. מצד הרבה, מצד הרב המלמד, זה בחינת אש. למה בחינת אש? כי תלמידי חכמים הם בחינת אש. למה אומר המהר"ל? בגלל שכתוב בגמרא, היזהר בגחלתן של חכמים שלא תיחווה. אז המעלה של תלמידי חכמים, שהם המהות שלהם זה אש, אז מצד הרב המלמד זה בחינה של אש. ומצד התלמיד הלומד זהו במדבר. האדם צריך להיות להפקיר את עצמו בשביל לימוד תורה. שלושת הדברים האלה זה מצד התורה, מצד הרב המלמד ומצד התלמיד הלומד. ממשיך המהר"ל בעוד שני קטעים. אומר המהר"ל, התורה מחולקת למקרא, משנה, גמרא. התורה נמשלה למדבר, המשנה נמשלה למים והגמרא נמשלה לאש. התורה נמשלה במדבר כי את התורה אי אפשר להבין. אין פשט בתורה הקדושה בלי שיש לך משנה. אז התורה בחינת מדבר, אין לך פשט, כמו שבמדבר אין לך כלום. אתה קורא בתורה, כתוב בתורה, ולקחתם לכם פרי עץ הדר. אולי קלמנטינה, אולי פומלה, אולי אשקלית. מה זה? באים חזרים לו, זה אתרוג. מאיפה היית יודע? איפה מניחים תפילין? איך מניחים תפילין? איך מחלקים אותם? כל זה צריכים את המשנה. הוא אומר, משנה זה מים. מים מרווה את הצמא, נותן לך פרטים בתורה הקדושה. הגמרא, שזה חידודי, זה פלפול, זה מסע ומתן, זה בחינת אש, זהו הריתחא דאורייתא. זה פירוש הדבר, התורה ניתנה במדבר, זה התורה בעצמה,
במים זה המשנה, ואת אש זה לימוד הגמרא. אומר המהר"ל עוד יסוד אחד שנביא אותו היום. שלושה דברים מונים את האדם מללמוד תורה: מים, אש ומדבור. מה הם? אומר המהר"ל, שלושה דברים מעכבים את האדם מללמוד. הדבר הראשון, עניות, בחינת מדבר. הדבר השני, עשירות, בחינת מים, שפע. הדבר השלישי, יצר הרע, זה אש. שלושה דברים מעכבים את האדם מלימוד תורה: או שהוא עשיר יותר מדי, או שהוא עני יותר מדי, או שיש לו יצר הרע. אלה הדברים שאומר המהר"ל, והמהר"ל מבסס את זה על דברי גמרא במסכת יומא דף ל"ה. אומרת הגמרא: אני עשיר ורשע באים לדין לאחר 120 שנה. אומרים לעני: למה לא למדת תורה? הוא אומר: אני יכול ללמוד תורה, ריבונו של עולם, 10 ילדים עם משכורת של 5,500 שקל, איך אני יכול ללמוד תורה? אין כסף, איך אני יכול ללמוד תורה ככה? כל היום הראש שלי היה איך לגמור את היום, לא את החודש. אני יכול ללמוד תורה? אומר הקדוש ברוך הוא: בבקשה תביא הדיסקונקי של הלל הזקן. מכניסים הדיסקונקי, מראים לך על המסך הלל הזקן, כמה היה מרוויח? טראפיק אחד היה מרוויח, חצי מזה נתן לפרנסת אנשי ביתו. כמה זה? זה שכר מינימום, 150 שקל ליום. 75 שקל נתן לפרנסת אנשי ביתו, ו-75 שקל כרטיס כניסה לבית מדרש. רבותיי, פעם שילמו כסף כדי לשמוע שיעור משמעיה ואבטליון, שילמו כסף. היום משלמים לך כסף רק תבוא ללמוד תורה. פעם שילמו 75 שקל כדי להיכנס לבית מדרש, כרטיס כניסה יום שלם לישיבה. מזה מימנו את ההעסקה, מזה מימנו את הניקיון, זה בעצם שילמו בכניסה. יום אחד לא הצליח הלל להתפרנס, ערב שבת היה, תקופת טבת. מה הוא עשה? הגיע ערב שבת, לא נתן לו להיכנס, עלה לגג, ישב שם ללמוד תורה. אומרים לעני: תגיד, ראית הלל הזקן לא היה לו פרנסה, לא למד? למד. אז אין לך תשובה. יופי, באים לעשיר, אומרים לעשיר: למה לא למדת תורה? ריבונו של עולם, אתה יודע מה זה להיות עשיר? בבוקר אני צריך להיות קשר עם הודו, באחרי צהריים אני צריך להיות קשר עם אוסטרליה, זה השעה בזאת וזה השעה הזאת, זה פותחים כאן את הבורסה, זה סוגרים את הבורסה. בקיצור, אין לך יום ואין לך לילה, אני ביום צריך לקום לדבר עם ההוא משם, קיצר, אין מה לעשות, אין לך זמן ללמוד תורה. תוציאו בבקשה את הזיס של רבי לזר בן חרסום. מכניסים רבי לזר בן חרסום, אמרו עליו שירש מאבא שלו 1,000 כרכים, ירש מאבא שלו 1,000 בתים, מגדלי בסר, 1,000 חתיכות כאלה, 1,000 חתיכות, ירש מאבא שלו בן פורת יוסף, נו, ועוד 1,000 אוניות בים היה לו, צים, היה לו 1,000 אוניות. אמרו עליו, עם כל הרכוש האגדי שהיה לו, כל יום לקח 2 סנדוויצ'ים, הלך ללמוד. נו, היית עשיר יותר ממנו? אז מה אתה רוצה? יש לך בעיות? תשים לך בחור טוב שיעסוק בעסקים שלך ותשב ללמוד, מה זה מפריע לך? טוב, אחרי זה באים לרשע, אומרים לו: לא למדת, מריבונו שלם, היצר הרע מהבוקר עד הלילה, כל היום שיגע אותי. אמר: תגיד, שיגע אותך יותר מה ששיגע את יוסף הצדיק? אמרו עליו על יוסף הצדיק שיש את פוטיפר, בבוקר הביא שלה שמלה אחת ואחרי צהריים שמלה אחרת, והציע לו כסף ותוציא לו את העיניים ותכופף אותו, כל מה שאתה רוצה ועסק בתורה, היה לך יצר רק כמוהו? נו, אין לך מה לענות. אומר המהר"ל, זה מה שכתוב, עשיר, עני ורשע באים לדין, זה כנגד במדבור, כנגד ים וכנגד אש. במדבר, הוא אומר, זה סמל העניות. מה יש במדבר? חול, חול וקוצים, זה מדבר. במדבר להגיד לך שאני אין לו פתרון, להגיד לא למדתי תורה. העשירות סמל למים, מים שפע יורד לעולם, שפע יורד לעולם, סמל של עשירות. רשע זה האש, למה האש? יצר הרע, כי יצר הרע נדמה לאש. בשעה שתקף את רבי עמרם חסידה יצר הרע, והוא שם שם את הסולם כדי לעלות לשבויות, כשהוא עלה בסולם מה הוא צעק? נו רבי עמרם, הוא צעק אש אש, לומר לך שהיצר הבחינה של אש. אם ככה אומר המהר"ל, שלושת אלה
אלא מסמנים את שלושת הדברים שבהם ניתנה תורה, באש, במים ובמדבור. עד כאן דברי המהר"ל בקצרה. עם אלה הדברים, רבותיי, אנחנו רוצים להתקדם, להסביר. עד עכשיו הסברנו רק שהתורה ניתנה בשלושה חלקים, במים, באש ובמדבור. בגמרא במסכת שבת דף פי חת, דרש ההוא גלילה עלי דרב חיסדא, דרש אותו יהודי מהגליל, בריך רחמנה, ברוך הוא הקדוש ברוך הוא, דיהב שנתן לנו אוריין תליטאי, נתן לנו תורה שמחולקת לשלושה חלקים, תורה, נביאים וכתובים. לעם תליטאי, עם שמחולק לשלושה חלקים, כהנים, לוויים, ישראלים. על ידי תליטאי, משה רבינו, שלישי לבטן, מרים, אהרון ומשה. ביום תליטאי, אחרי שלושת ימי ההגבלה, ביחד תליטאי, חודש סיוון, בחודש השלישי, באו מדבר סיני. בריך רחמנה, ברוך הוא הקדוש ברוך הוא, שנתן לנו תורה שמחולקת לשלוש. רבותיי, ואם התורה הייתה מחולקת לארבע, זה לא בריך רחמנה. אם התורה הייתה מחלקת את זה לשניים, זה לא בריך רחמנה. מה בריך רחמנה הגדול? דייי וורייתא תיתאי, דייחא תיתאי, ביום תליטאי, מה קרה? מה החגיגה הגדולה בשלוש? אם אתם רוצים ללכת הלאה, הכל מחולק לשלוש. המדרש כתב לנו, הגמרא כתבה רק קצת. התורה מחולקת לשלוש, דיברנו בשבוע שעבר. מה העדות? החוקים והמשפטים. משה רבינו עבר שלושה מסכים. איזה מסכים הוא עבר? חושך, ענן וערפל. לא חסרים שלוש. אותו יהודי מן הגליל כתב רק בקצרה. במדרש תנחומה, בפרשת השבוע, מעריך התנחומה בעוד כמה וכמה שלשות שיש מסביב למעמד הר סיני. בראש ובראשונה, אומר התנחומה, אותיותיה משולשים. האותיות של התורה זה משולש. שואל העץ יוסף, איפה משולש? 22 אותיות ישנם בתורה. נגילה ונשמחה בך. בך בתורתך, בך בישועתך, בך ב-22 אותיות שבך. 22. 22 לא מתחלק לשלוש. אם ככה, מה זה התורה אותיותיה משולשים? אומר העץ יוסף, צריכים להוסיף את מנצפך. אלה חמשת האותיות הסופיות. 22 ועוד חמש אותיות מנצפך, קיבלת 27. 27 לחלק לשלוש, 9. 9 כדוע לכולם, זה מספר האמת. אמת זה 9, כי אמת במספר קטן זה 9. אם ככה, התורה יש לה 9 שלשות של אותיות. א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', 9 שלשות כאלה. עד סוף ה-27 אותיות. אומר הענף יוסף, וכל שלשה שתחבר אותה מתחלקת לשלוש, כאשר האמצע שלה הוא השליש. בוא ניקח א', ב', ג', כמה זה ביחד בגימטריה? א', ב', ג', כמה? שש. תחלק שש בשלוש? שתיים. מה השתיים? זה הבית, האמצעי מבין א' ב' ג'. ד' ה' ו', כמה בגימטריה? 15. כמה יש לך האמצע? 5. 5 לחלק ל-3, 5. איזה עוד זאת? ה' היא האמצעית. הלאה. ו' ז' ח' ז' ח' ט'. ז' 7, ח' 8, 15. 9, ט' זה 9, ביחד? 24. האמצע לחלק לשלוש כמה? 8. זה האמצע שבין זין חטא זה חטא. ככה תלך עד הסוף, תחלק אותו, האותיות משולשות, תחלק אותו לשלוש, ותמיד האמצע בנכון. טוב. ממשיך אומר, אומר המדרש, התורה משולשת, תורה נביאים וכתובים, משנה משולשת, תלמוד הלכות ואגדות, הסרסור משולש, תפילה משולשת, ערב הבוקר בצהריים, קדושה משולשת, קדוש קדוש קדוש, ישראל משולשים, כהנים נביאים וישראלים, משה אותיותיו משולשים, משבט לוי שאותיותיו משולשים, מזרע משולש, אברהם יצחק ויעקב,
בחודש השלישי, רשימה שלמה, שלוש, שלוש, שלוש. ממשיך המדרש ואומר שתמיד השלישי חביב. יעקב אבינו השלישי, משה רבינו השלישי, שלמה המלך, המלך השלישי. רשימה שלמה, שלוש, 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 הוא הכל הדבר הכי חשוב. רבותיי, מה זה? מה העניין של שלוש? עד כדי כך שלוש חשוב, שהמהר"ל מבאר, והוא לא כותב על זה בדרך צחות. בשעה שמוישה רבינו מצטווה לדבר אל בני ישראל, כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל, מה כתוב שמה? ואתה, אם שמוע תשמעו בקולי, ושמרתם את בריתי, ויתם לי סגולה מכל העמים. אומר רש"י, סגולה, אבן יקרה, שהמלכים מטמינים אותם, מחביאים אותם. אומר המהר"ל, סגולה זה מלשון של סגול. הניקוד של סגול, אתם יודעים איך הוא נראה? שלוש נקודות. לא רק שאתם עם סגולה, אתם סגולה בזה שהכל מסביב הוא בשלוש. כי הסגול, הניקוד שלו, שניים ואחד למטה. זה הניקוד של עם ישראל. הכל מסתובב מסביב לשלוש. עם אלה הדברים, הייתי ברצותכם רוצה להביא עוד ראיה אחרת. שימו לב. ידוע לכולם, דברים שכבר דיברנו בהם לפני חמש או שש שנים. בפרשת השבוע אומרים חז"ל, שמות רבה פרשה חף, אומרים חז"ל, בשעה שעלה משה למרום לקבל את התורה, משה עלה למרום לקבל את התורה, רצו מלאכי השרת לפגוע בו. מלאכי השרת רצו לפגוע בו, מה עשה הקדוש ברוך הוא? צר קלסתר פניו של משה רבינו בדמותו של אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא יצר את הדמות של משה רבינו בצורתו של יעקב אבינו, שצריכה בצורתו של אברהם אבינו. אומרים חז"ל, ושרצו לפגוע בו, אמר הקדוש ברוך הוא, מה? אתם רוצים לפגוע בו? אתם לא זוכרים שבבית שלו אכלתם? מה זה בבית שלו אכלתם? נו אז מה? אם בבית שלו הם אכלו, לכן אסור לפגוע בו? מה קרה? ומה הקדוש ברוך הוא אומר להם? מה, אתם לא זוכרים שבביתו אכלתם? וחוץ מזה מדובר בעולם האמת. בשביל מה להלביש מסכות? תגיד, אל תיגעו בו ושלום על ישראל. צריכים לשים לו פרצוף של אברהם אבינו. או, אכלתם אצלו. אומרים בעלי התוספות בפרשת וירא, אומרים בעלי התוספות שבשעה שהמלאכים באו לביתו של אברהם אבינו, הוא נתן להם לאכול בשר בחלב. אכלו בשר בחלב, והיות והם אכלו בשר בחלב, אז הקדוש ברוך הוא רצה לרמוז להם, כיוון שביקשו מהקדוש ברוך הוא, תנה אותך על השמיים, תשאיר את התורה פה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? בעלי התוספות, פרשת וירא. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אולי נקרא אותו בפנים. אומר דאסקני בעלי התוספות, ויקח חמאה וחלב, מלמד שהכילם בשר בחלב. וכשרצה הקדוש ברוך הוא ליתן תורה לישראל, אמרו המלאכים, תנה אותך על השמיים, תשאיר פה את התורה. אמר להם, כתוב בתורה, לא תבשל גדי בחלב אמו, ואתם כשירדתם למטה אכלתם בשר בחלב, שנאמר ויקח פחמה וחלב. מיד הודו לקדוש ברוך הוא. יוצא שזה שהם היו בביתו של אברהם אבינו ואכלו בשר בחלב, זאת הסיבה שהתורה לא ניתנה אצלהם, לכן התורה לא ניתנה למלאכים. ובעבר הסברנו מדוע איסור אכילת בשר וחלב מונעת את קבלת התורה. לא זה הזמן עכשיו לעסוק בזה, יש לזה רבינו בחיי בפרשת שבוע הבא דווקא. אם ככה אומרים לנו רבותינו, אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, אתם לא יכולים לקבל את התורה. למה? אכלתם בשר וחלב. אומר המהריד מבלז, תדע לך שתחילת קבלת התורה הייתה בביתו של אברהם אבינו. למה? כי אי אפשר לקבל תורה בלי ברית מילה. בלי שאדם לא מל את תורלת הבשר, אין לו אפשרות לפתוח את תורלת הלב. ממילא
תחילת קבלת התורה איפה הייתה? היא הייתה בביתו של אברהם אבינו. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא. אם דבריהם נכונים והם קודש קודשים, נוכל לתרץ שאלה שכולם שואלים, אין אחד שלא שואל. אברהם אבינו מחפש אורחים, שולח לו הקדוש ברוך הוא שלושה מלאכים. למה צריך שלושה מלאכים לביתו של אברהם אבינו? אומרת הגמרא שבמסכת מציע דף פיוו, אחד לבשר לשרה, אחד לרפא את אברהם, ואחד להפוך את סדום. מיכאל לבשר לשרה, רפאל לרפא את אברהם, וגבריאל להפוך את סדום. שואלים כל המפרשים, איזה מפרש שלא תרצו, כולם שואלים אותה שאלה. אם ככה, בשביל מה צריך לבוא גבריאל לבקר אצל אברהם אבינו? בשביל מה? רפאל בא לרפא את אברהם שם, מיכאל בא לבשר לשרה שם, הוא בא להפוך את סדום? תחכה בצום את סדום, יגיעו המלאכים, ישבו איתך. מה אתה נופל על בן אדם? בן מאה מטריח אותו. נו, הרבה תשובות דיברנו על זה. על פי מה שאמרנו עכשיו, תשובה חדשה. אם כל קבלת התורה צריך שלושה, אם אומר לנו המעריד מבלז שקבלת התורה התחילה בביתו של אברהם אבינו, קבלת התורה תמיד צריכים להתחיל בחודש השלישי. לכן הגיע גם המלאך גבריאל לבית. למה? כי צריכים שלושה, לא בגלל הזימון בסעודה, אלא כדי שקבלת התורה יתחיל בשלוש, צריכים את שלושת המלאכים. רבותיי, מה מונח כאן? המהר"ל, כמו שאמרנו קודם, בדרוש על התורה בסוף פרשה, בסוף ספר ברגוילו, אומר המהר"ל תירוץ מדוע כל ענייני קבלת התורה מסתובב מסביב לספרה שלוש. אני אנסה להסביר את הדברים ולפשט אותם עד כמה שאפשר. מה שניתנו בחודש השלישי וכל הנלווה לנתינה היה במשולש להורות על היושר שבה, שכל מצוותיה הבאים בה הם ישרים ואמיתיים, כי כל שיש לו שלישי יש בו מן היושר, מצד שהשניים הם שני קצוות והשלישי שביניהם הוא היושר מבלי נטות אל אחד הקצוות. ולכך ניתנה תורה לישראל שהוא עם קליטאי, אשר בזה יורגש כי ימצא בהם היושר, עד שלכך נקראו ישראל בשם ישורון על שם היושר, ובפרט יעקב אבינו שהיה שלישי לאבות ונקרא ישורון, כי השלישי ראוי שימצא בו היושר ביותר. אני אנסה להסביר את הדברים עד כמה שניתן בפשוטם. רבותיי, ניקח דוגמה אחת מיני רבות. האבות הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, כל אחד מהם מייצג מידה. המידות נקראות בשם חגת. אברהם מייצג חסד, יצחק מייצג גבורה, ויעקב הוא קו האמצע, הוא מייצג תפארת. תפארת זה שילוב בין חסד לגבורה. כשאומרים אברהם, יצחק ויעקב, הסדר ביניהם, על פי מה שכתוב במפרשים, זה לא עכשיו לבאר את זה, זה הסיפור עם רבי חייא ובניו, שהם כנגד אברהם, יצחק ויעקב. הסדר הוא אברהם מצד אחד, יצחק מצד שני, ויעקב באמצע. זה לא אברהם, יצחק ויעקב. אברהם מצד, זה נקרא מסיטרה דה ימינה, מצד שני יש לך מסיטרה דה גבורה, זה צד שמאל, ואילו יעקב נמצא באמצע, זה הקו האמצעי. מידות שיש להם קצוות, אלה מידות שהם לא בקו האמצעי. כי חסד יכול להתפשט גם למי שיודע לחסד של עריות, וגבורה, וזה החסד של ישמעאל, וגבורה יוצא ממנה מידת הדין שיוצא דרך שפיכות דמים של עשיו, ויעקב שהוא קו האמצע מיתתו שלמה. פירוש הדבר שהאמצע זה הנקודה שאין לה נטייה לא לימין יותר מדי ולא לשמאל יותר מדי. אלה דברי המהר"ל. אומר הספר דיברות צבי,
זה מה שהרמב״ם כותב בתחילת הלכות דעות. בהלכת הלכות דעות כותב את זה הרמב״ם גם בשמונה פרקים לרמב״ם. אומר הרמב״ם, אדם צריך לתפוס איזה מידה? את המידה האמצעית. לא ללכת לצד קיצוני לצד זה ולצד קיצוני לצד אחר. כותב הרמב״ם בתחילת הלכות דעות, אומר הרמב״ם, שני קצוות הרחוקות זו מזו, שבכל דעה ודעה אינם דרך טובה, ואין ראוי לו לאדם ללכת בהם, ולא ללמדן לעצמו. ומצאתי בו נוטה לאחת מהם, או מוכן לאחת מהם, או שכבר למד אחת מהם, יחזיר עצמו למוטב, על ידי מה? שישבור חזק לצד השני. לכן אומר הרמב״ם, צריך ללכת בדרך האמצע. האמצע זה הדרך. אם אלה הדברים, את אותם דברים אומר הרמב״ם, תמצאו את זה גם במשנה באבות, בפרק ד'. רבי אומר, איזו היא דרך ישרה שיבור לו האדם. כל שהיא תפארת לעושיה ותפארת לו מן האדם, זה קו האמצע. בריך רחמנה, שנתן לנו תורה משולשת, לעם משולש, בחודש משולש, מה בריך רחמנה הגדול? אומר על זה המהר"ל, שהכל נמצא בקו האמצע, זה מראה על השלמות המיוחדת שבו. ועל פי זה אומר המהר"ל, ומפני שישראל הם נבחרים, דהיינו כהנים לוויים ישראלים, זה נקודת הסגול, שכל אחד יוצא מבין השניים, כי הוא נבחר מהם לבדו. וישראל באמת הובררו לעבודת השם, והלוויים לשיר, והישראלים מביאים קורבן. לכל אחד יש מיוחד במידת הסגולה, לכן זה עם סגול. יש עוד ניקודים שהם שלוש נקודות, אבל אלה שלוש נקודות שהולכים באלכסון. שורוק הולך באלכסון. כאן זה עם סגולה, מהשניים יוצא אחד, וזה מידת האמצע. אלה דבריו של המהר"ל בדרשה על התורה בסירוב דברי הרמב״ם. רבותיי, אם אלה הדברים, בוא נלמד סוגיה בגמרא שאני בטוח שכל אחד מהציבור למד אותו כאן 10 פעמים במהלך חייו. אחד הפעמים שלמדנו את זה, זה היה הערב. בוא נחזור לגמרא שיקרנו אותה במהירות ולקחנו אותה כפשוטו, ובוא נלמד אותו ביחד. ותגידו לי אם מישהו מבין מה כתוב בגמרא. אומרת הגמרא, 3 באים לדין, מי בא? אני, עשיר ורשע. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיו בדברי. רבותיי, אומרים חז"ל, אני, אומרים לו, תגיד, למה לא עסקת בתורה? אומר, אני הייתי אני. מביאים את הדיס של הלל הזקן. בוא נלמד גמרא, יומא, דף למדי עמוד ב'. אמרו עליו על הלל הזקן שבכל יום ויום היה עוסק למשתכר טראפיק, וחציו נותן לשומר בית המדרש, וחציו לפרנסת אנשי ביתו. פעם אחת לא מצא להשתכר, ולא ינחו שומר בית המדרש להיכנס. עלה ונתלה וישב על פי ערובה, כדי שישמע דברי אלוקים חיים מפני שמעיה ואבטליון. מתי הוא בא? ערב שבת היה. רבותיי, בואו ננסה לשחזר ערב שבת. ערב שבת, קופת טבת כתוב. קופת טבת, מתי נכנס השבת? 17:00. ניקח דוגמה, 17:00 ממוצע, 16:30, 16:40, 17:00. כמה זמן עד שחוזרים הביתה? 17:30 זה מי שמתפלל מהר. הלל הזקן לא מתפלל מהר. כמה זמן לקח לו התפילה? 2:30. אז מתי הוא חזר? 17:30. כמה זמן לוקח האוכל? שעה זה אצלנו, אנחנו אוכלים הרבה, הלל לא אכל הרבה. מי שמרוויח חצי טראפיק אין לו הרבה מה לאכול. לשיר. לשיר. אתה בר יוחאי, נו בטח, לשיר. אתה יודע מה אתה מזכיר לי? היה לנו משגיח בישיבה, זכר צדיק וקדוש לברכה, קראו לו רבי הלל קגן. קדוש עליון, שרף עליון, לא ידע, חוץ מהקדוש ברוך הוא לא הכיר אף אחד. תחילת זמן אחד, הוא יוצא מבית המדרש, הוא יוצא אחרי שחריס, אני הגעתי אחרי האוכל כבר. נפגשים, אחד ברוך השם מפותם,
ואחד רק עכשיו גמר להתפלל. התפילה התחילה בשבע, בתשע כבר חזרנו אחרי ארוחת בוקר. הוא אז גמר את התפילה, באמת שעה 18. הוא יוצא, מאותר בתלית ותפילין, הוא נעמד ליד הלוח המודעות. יש שם את הסדר יום. שבע שחרית, שמונה סדר הלכה, שמונה ועשרה פת שחרית, תשע סדר א'. הוא נעמד מול הלוח מודעות. שאלתי רבי ליל, מה קרה? משהו לא, הרב לא מרגיש טוב? לא אומר. שמונה ועשרה גומרים ללמוד, עד תשע ארוחת בוקר? בוס פרסטמן הזו הפעיל. מה אוכלים פה כל כך הרבה? 50 דקות לאכול, מה יש פה לאכול? האמת היא שבאמת לא היה מה לאכול. מה יש פה לאכול עכשיו? אמרת לו, רבי, לאכול 5 דקות גמרת. אז כמה זמן צריך? מקסימום, הוא אומר, מקסימום, חצי שעה. אמרת לו, רבי, אתה היית פעם במטבח. מה יש לאכול? מלפונים בגודל של חצי ארגז. מי נגע בזה בכלל? מה, קצת דייסה? מה יש לאכול? 5 דקות גמרת. אומר רבי, בטח גמרת ב-5 דקות. 5 דקות האוכל, אבל 25 דקות ברכת המזון. או, זה מושגים של בן אדם. אנחנו הכל בכל מכל כל, כן יברך אותנו כולנו בברכה שלמה, עם הכל ביחד 5 דקות. הוא 5 דקות אוכל, הוא 25 דקות ברכת המזון. אתה צודק, אוכל 5 דקות ושירים 3 שעות, נכון? אז מלא מובן. אז הלל הגיע הביתה, מתי? 7:30. אכל עד מתי? שעתיים. אכל עם שירים, אחרי זה אובוי סובונים. מתי גמר? ב-11, נכון? 11. תפסת חליפה, מה יש לעשות בליל שבת? הולכים ללמוד. מה עושים בליל שבת? לומדים. הלך לבית המדרש, יש מכירת כרטיסים מראש. אין כניסה ככה, מוכרים מראש. שמעיה והתליון מדברים כל הלילה, מ-11 עד 6. שני צחמה, 6:45, 6 מתחילים פתח אליהו. עד 6 מה עושים? לומדים. שעה שמעיה נותן שיעור של אבטליון, שעה שמעיה, שמעיה אבטליון, שמעיה אבטליון, עד שמגיע שחר. יופי. הוא הגיע ב-11 לבית המדרש, בקש להיכנס, אומר לו, לא, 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 לא. אתה לא נכנס. לא נכנס, תודה רבה. עולה לעזרת נשים מאחורה, מהדרגות מאחורה, מטפס על הגג, פותח את הרובה, שם את האוזן. הוא רוצה לשמוע את השיעור. בראבו. בסדר גמור. מגיע הבוקר, 6:00. אומר שמעיה לאבטליון, אבטליון אחי, תגיד, למה לא נכנס אור? למה לא נכנס? שם היום המעונן? תגיד, שמעת אולי היום, היה יום מעונן אולי? שמעת משהו? אומר, לא, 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 לא שמעתי כלום. משתכלים למעלה, יוצאים החוצה, מה? יש בן אדם. הצולה, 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 כולם צועקים, יוצאים כל הילים הביפרים החוצה, איפה, איפה? רצים לגג. מה יש? יש בן אדם. יוצאים החוצה, מה הם רואים? ירד עליו שלג. מה הגובה של השלג? כמה? 40 סנטימטר, 30 סנטימטר. גמרא. הגמרא לא מדברת בסנטימטר. כמה? 3 אמות. אתם יודעים כמה זה 3 אמות? 1.80 מטר. 1.80 מטר, אתה חזון אישניק. רב חיים נוי, כמה? 1.5 מטר. מאיפה הם ידעו? היה להם סנטימטר, מישהו היה חיית שם? היה חיית, בא מישהו אומר, רגע, בוא נמדוד כמה היה. מאיפה? הגיע הצולה, כולם חופרים. להוציא מישהו מלמטה, חופרים, חופרים, במרץ, הנה, חופרים. הוציאו אותו, שניים מרימים מהצולה, מרימים אותו, לשניים מהצולה שעל השלג. נכון? צריכים להוציא אותו. מוציאים אותו, מעלים אותו למעלה, למעלה. נשארים שניים בתוך הבור, הלבלה, תראה איזה גובה. בדיוק כמו הגובה שלי. אני 1.52 מטר בדיוק. רק 2 שערות מלמעלה. איזה בדיוק, איזה יופי. 1.5 מטר, איזה מזל שבת, אי אפשר להוציא הודעה לעיתונות. 1.5 מטר שלג. רבותיי, כשהילל הגיע בתחילת הלילה, ירד שלג? לא. אתם יכולים להגיד לי באיזה מקום בעולם יורד שלג 1.5 מטר ב-7 שעות? בארצות הברית, ערך שלי, השבוע היה שם שלג, 3 ימים, מטר. כולם היו כלואים בבית, אף אחד לא יכל לצאת. כלואים בבית, מטר שלג, האוטו מחוסה, הכל מחוסה. כמה? 3 ימים. בירושלים ירד שלג
שלושה ימים, סנטימטר. שלושה ימים. שלושה סנטימטר, צילמו את זה מכל הכיוונים. יצא קצת שלג, ברוך השם. שלושה ימים, כולם היו בכוננות של שלג. שבע שעות שלג, מטר וחצי לרב חיים נועה, מטר שמונים. איפה? בערי הימלאיה, בהונדורס, בקרקס, איפה יורד כזה שלג? שבע שעות מטר, יש מקום בעולם שיורד בשבע שעות מטר וחצי? יש איזה מקום, תגידו, אני הפעם לא הייתי בעולם, יש מקום כזה? לא באלסקה ולא בסיביר ולא באונופולקו, באף מקום לא. רק על הראש של הלל. שבע שעות. שואל הבן יהוידע, בוא נקרא את הגמרא. אומר את הגמרא, מה קרה? אותו היום ערב שבת היה, ותקופה סטי וסויסו, וירד עליו שלג מן השמיים. שואל הבן יהוידע, למה שמעת פעם ששלג מגיע מהאדמה? פעם ראית שלג מגיע מלמטה? בשביל מה צריך להגיד לי שלג ירד עליו מן השמיים? מה חשבת, הביאו מהחרבון מסעית כדי לשמח את ילדי הדרום? מה, מה זה? ירד, בטח אם ירד שלג, זה מהשמיים, איפה יורד שלג? תכתוב, ירד על השלג, אף אחד לא חושב שפתאום ירד עליו שלג מהארץ. ירד עליו שלג מן השמיים. שאלה עמוד השחר, אמרו יום המעונן הוא, אמר שמע לאבטליון. אבטליון אחי, כל יום הבית מאיר והיום אפל. שמה יום המעונן? מה זה יום המעונן? שלג מתי יורד? מתי שיש בחוץ 50 מעלות חום? שלג יורד כשיש מעונן והשמיים גדורים ויש לך הכל חושך ויש לך הכל הרתה וקור כלבים ואז מתחיל לרדת שלג. שם היום המעונן, אולי תגיד, אולי שמעת שהולך לרדת שלג? הם מסתכלים למעלה, רואים יש איזה דמות, נמצא שם הלל. מה עושים? מיד שולחים אנשים למעלה, מוצאים עליו רום, 300 שלג, פרקוהו, הורידו אותו למטה, הרחיצוהו, סקוהו והושיבו כנגד המדורה. שמו אותו מול המדורה, היה שם להתחמם קצת, ברוך השם. אמרו, כדאי הוא, ראו איזה לחלל עליו את השבת. היה כדאי לחלל עליו את השבת. אתם מבינים את הגמרא הזאת? מה זה כדאי לחלל את השבת? מה זה השקעות פה? כדאי, לא כדאי, מה זה כדאי? בשבת אתה בא, יש את החייב או לא חייב. אם מישהו מצטה לך, אומר, אדוני, יש אחד לא נושם, איך קוראים לו? מוזג לו, לא כדאי. מה זה? איך קוראים לו? ברקוביץ', לא, אני לא בא. מה זה כדאי, לא כדאי? חייב, לא חייב. מורידים אותו, מסתכלים, הילר, היה כדאי, היה איזה יופי. יש מדד שהשומר נתן לו להיכנס בכלל, בלי אגרה. מה זה? מה זה הגמרא הזאת? רבותיי, הגמרא הזאת מהתחלה ועד הסוף, פלא מופלא. רבו ישי, שימו לב מה הולך כאן בגמרא הזאת. הגמרא הזאת מדברת על מים עד הר סיני. הגמרא מספרת לנו מים עד הר סיני חדש, שקרה עם הלל הזקן. הלל גם הוא שלוש אותיות. הלל אומר הבן יהוידע, הוא ניצוץ מהנשמה של מוישה רבינו. מוישה רבינו שלוש אותיות, והלל הזקן שלוש אותיות. מוישה רבינו חי 120 שנה, והלל הזקן חי 120 שנה. מוישה רבינו אינוותן, והלל אינוותן. לעולם יהיה אדם, אומר חז"ל, אינוותן כהלל, ולא קפדן כשמאי. יוצא שהוא ניצוץ מהנשמה שלו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הלל בא ללמוד תורה. הלל בא ללמוד תורה, לא ירד שלג. והמזג אוויר היה 25 מעלות. והלל שם את הראש שלו בארובה. הוא לא חשב לרגע שעתיד לרדת שלג. אחרת הוא היה בא עם דובון. או שלא היה עולה בכלל למעלה. בשביל מה אתה מסכן את החיים שלך? שלג? תכנס בבוקר בשעה שש, יגמרו את השיעור, תיגש לשמעיה, שאל אותו, מה היה בשיעור? אתה עולה למעלה, סכן את החיים שלך? הלל עלה למעלה על הגג, לא ירד שלג בכלל. לא היה תחזית לשלג. השמיים ביום שישי היו בהירים, וביום שבת בבוקר היה צריך להיות בהיר.
שום שינוי לא היה. מה קרה כאן? הקדוש ברוך הוא במימה דר סיני קפה עליהם הר כגיגית ואמר להם, מקבלים אתם את התורה מוטב ואם לא שם תהיה קבורתכם. בשביל מה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? בשביל מה הוא הרימה? הוא אמר, אם פה קמים אתם, לא אני הורג אתכם. למה? אומרים חזל, אתה יודע למה? כדי ללמד אותנו שללמוד תורה צריך ללמוד כאדם שמחפש חמצן. אתה יודע, חולה אסתמה? צריכים חמצן לפעמים. אם אין לו חמצן, זאת אומרת, תשמע, שב בבית, מחר יהיה חמצן. עד מחר הוא זיכרונו לברכה. מה הוא עושה? הוא יודע שעל הגג יש בלון חמצן, אז הוא עולה לגר, מחבר, שם את האוזן שלו, הוא חייב לנשום. למה? משום שאמר רבי טרפון לרבי עקיבא, כל הפוירש ממך כפוירש מן החיים. בשבילי לא לקמו התורה מרבא, פירוש הדבר שאני מת. הלל הזקן יכל לשמוע גם בבית תורה. הלל הזקן יכל לשבת ללמוד גם בבית מדרש אחר שלא גובים כסף. אבל הוא הרגיש אם אין לו את התורה של מי? של שמעיה ואבטליון, אין לו חיים. אז מה הוא עשה? הוא עלה לגג של בית המדרש. אומר הקדוש ברוך הוא, עלית, אני אעשה לך מימה דר סיני, כי אתה למדת איך צריכים ללמוד תורה. אתה הבנת את המהות הזאת של מימה דר סיני בקפה עליהם הר כגיגית. מה אני אעשה? ירד עליו שלג מן השמיים. מסביב לבית המדרש לא ירד פירור אחד של שלג. הקדוש ברוך הוא כיוון את כל ארובות השלג רק עליו, דירקט אומר הבן יוידע. כל ארובות השלג עליו. לאיזה גובה? 300. למה 300? כי כל קבלת התורה מסביב ל3. אומר הספר דיברוי צבי, מה ירד עליו מן השמיים? לא גשם, לא ברד, שלג. שלג זה ראשי תיבות בגימטריה. 3, 3, 3. שין זה 300. למד 30, גימל 3. קבלת התורה שלך תהיה מוקפת באותם שלשות של מים הדר סיני. יאיבו ראית תליטאי ביחד תליטאי לעם תליטאי על ידי תליטאי. אתה הלל, ירד עליך שלג מן השמיים. עליך זה ירד, 3, 3, 3. מה הניקוד של שלג? הניקוד של שלג זה פעמיים עם סגולה. פעמיים סגול, כי סגול מסמל את היותם של עם ישראל עם סגולה. יש איזה 3 נקודות. אם ככה אצל הלל הזקן ירד שלג עליו מן השמיים. כל המהות של קבלת התורה הייתה כאן להוכיח, אתה מסרת את עצמך, הבנת מה זה קפה עליהם הר כגיגית. עבורך כל קבלת התורה תסתובב מסביב לספרה 3. עם אלה פני הדברים, אומר הבן יוידע, אמרו עליו כשהוא ירד, ראוי זה לחלל את השבת. האמת היא שעל אדם כזה היה ראוי לחלל עבירה מדאורייתא לעשות, להדליק עצים לכבודו. הוא היה ראוי שיעשו את זה עליו. אבל למעשה גם זה לא נזקקו, אומר הבן יוידע. כי כל המלאכות שעשו עליו זה מלאכות מדרבנן. לא נזקקו לחלל עליו את השבת בעבירות מדאורייתא. אומר הבן יוידע, אמרו ראוי. הוא היה ראוי אפילו למאן דאמר שהוא סיכן את עצמו. ראוי הוא זה לחלל את השבת בפועל, אבל סיבבה השגחה עליונה. שמה? שהוא לא יצטרך לחלל את השבת. מתי כל הסיפור הזה היה? הסיפור הזה היה בשבת קודש. מתי ניתנה תורה? אומרת הגמרא מסכת שבת דף פ"ו, לכולי עלמא ניתנה תורה בשבת. מעמד הר סיני מחודש היה כאן. עם אלה הדברים רבותיי נוכל לסיים. אם כך שהכל מסתובב לסביב ל3, למה לא הקדוש ברוך הוא לא בחר לתת לנו את התורה ביום שלישי בשבוע? היה נותן לנו לירחה תליטאי, לעם תליטאי, עלי תליטאי, ביום תליטאי, יום שלישי, יום שנכפל בו כי טוב, ברוך השם.
נבראו בו העצים, עץ חיים למחזיקים בה, חסר מה? יוצא מן הכלל. מתי הוא נתן את התורה שבת? שבת יש לו שלוש אותיות, שלישי יש לו שש. נו. אז ברוך השם, יצאנו מזה, חמש אותיות, זה שלישי. אבל, אומר הספר דיברות צבי, דבר נכון. שימו לב, הבן יועתך, הקד הקמח לרבינו בחיי, בערך שבת, דיברנו על זה לפני שנה או שנתיים, בפרשת דבורים, מביא את הגמרא שאומרת, לא חרב בית המקדש אלא מפני שחיללו בירושלים את השבת. שואל הספר קד הקמח לרבינו בחיי, מה הקשר? בגלל שחיללו את השבת, זאת הסיבה שנחרב בית המקדש. אומר הספר קד הקמח, כן, משום שבית המקדש זה הנקודה המרכזית של העולם. ארץ ישראל היא מרכז העולם, ירושלים הוא המרכז של ארץ ישראל, הר הבית זה המרכז של ירושלים, ובית המקדש הוא המרכז שבמרכז, זה הנקודה האמצעית. איפה? אז אם אלה זה הנקודה האמצעית, זה העניין של בית המקדש. שבת היא הנקודה האמצעית של השבוע. למה הנקודה האמצעית של השבוע? אומר קד הקמח, כי השבת היא לא היום השביעי. הכתוב במודעות שכולם מוזמנים לסוף שבוע חמישי שישי שבת, אז יש סתירה לרבינו בחיי, אז זה המודיע יתד שיעבדו על זה. אבל בוא נראה מה כתוב במה שכתוב קד הקמח. שבס הוא אמצע השבוע. למה? לפי שיש לו שלושה יומים מלפונוב ושלושה יומים מאחרוב. שבת מתחילה ביום רביעי. מאיפה אנחנו יודעים? כי א' כל אומרים בשיר של יום, לכו נרננה להשם, נריה לסורישנו. אבל זה לא זה. אלא בגלל מה? בגלל שחזל אומרים שאסור להפליג בספינה. ממתי? שלושה ימים לפני שבת. אסור להפקיד. עד מתי אפשר לעשות הבדלה? עד יום שלישי. השבת מתחיל ביום רביעי, נגמר ביום שלישי. רבותיי, האומר תנו גט זה לאשתי לפני שבת, ממתי אפשר לתת לה את הגט? מיום רביעי. האומר תנו גט זה לאשתי לאחר השבת, עד מתי אפשר לתת? עד יום שלישי. יוצא שהשבת מוקפת שלושה ימים לפני ושלושה ימים אחרי. אם ככה רבותיי, בריך רחמנה, דייב לנו רייטת ליטאי בירחת ליטאי ובשבת שהם שלוש אותיות, שלושה ימים לפני ושלושה ימים אחרי, אז השבת מוקפת בשלושה ושלושה, לכן התורה ניתנה בשבת. רבותיי, מלא הדברים, ידוע מה שכתוב בספרי החסידות, שקריאת התורה, שקוראים בתורה, זה מעורר את אותם זמנים. אז שבוע שעבר היינו בשביעי של פסח, שבוע לפני זה היינו במתי? ביציאת מצרים. השבת אנחנו נמצאים במתן תורה. כתוב בחז"ל, הבאנו את זה בתחילת השיעור, שבשעה שעם ישראל יצא ממצרים, היו כולם בעלי מומין משיעבו טיט ולבנים. ובמעמד הר סיני כתוב נתרפו כל החולים. מי שאין לו ידיים צמחו לו ידיים, מי שאין לו רגליים צמחו לו רגליים, מי שאין לו עיניים צמחו לו עיניים. הכל צמח ונתרפא, שנאמר ויענו, ונאמר ויעמדו, ונאמר ויראו, וישמעו, כל האיברים תוקנו. בשעה שקוראים בתורה את קריאת התורה של מים עד הר סיני, זה הזמן שכל אחד ואחד מישראל, בין שיש לו מכיר שצריך ישועה, בין שאין לו מכיר שצריך ישועה, כל אחד יכול לכוון שהקדוש ברוך הוא ברחמיו המרובים יחוס על עם ישראל, ירפא את החולים בכל ים, את הבריאים יתמיד בריאותם, ונזכה כולנו לאורות של התורה הקדושה במהרה בימינו אמן.